נשיקונת, כתבה ריקי זקן. נשיקונת ליום טוב, זה מה שאתה צריך. נשיקונת טובה ליום של אהבה, זה מה שאתה צריך, אחר כך תמשיך. כך חייכן ונשיקונת על הלחי, נשיקונת טובה ליום של חיוכים. זה מה שאתה צריך, שתדבק לך נשיקונת ללחי. נשיקונת שתלווה אותך כל היום, נשיקונת תעשה לך יום חלום. נשיקונת ליום טוב, נשיקונת לאהוב. שתעשה לך יום נעים, שיהיה לך בלב חמים. נשיקונת טובה ליום של אהבה. נשיקונת. צמד חמד, כתבה ריקי זקן. אהבה היא באה פתאום, מוצאת על ידך מקום ומתיישבת. אומרת שלום, תודה בעד המקום, נוכל להיות שותפים מהיום. נהיה צמד חמד, נהיה אלופים, כי רק כשאוהבים, רק ככה מנצחים. היא רוצה להיות שותפה, להיות חלק במשחק שלך, ולשמור על הסוד שלך. והיא תספר סודות משלה, שלאף אחד אחר היא לא מגלה. נהיה צמד חמד, נהיה אלופים, כי רק שאוהבים, רק ככה מנצחים. אדון עם פפיון, כתבה ריקי זקן. מר גורו, אדון עם פפיון, יוצא מן הבית והוא נראה טוב, לצאת אל הרחוב. מביט למראה, מיישר פפיון, מחייך למראה, והמראה מחייכת לו. יש לו רק מילים טובות להגיד, וזה הכל, אחרת הוא לא יכול. כזה הוא גורו, הוא כזה, נסה אתה, ותראה שזה כיף להיות מן גורו שכזה. מתעורר לו כך בשקט, מציץ על העולם, מקשיב לקולות ויודע שהיום יהיה מושלם. וכל מי שעובר מולו יודע, כי רואה בו מחייך
והוא רוצה שתחייך גם אתה. אז לפעמים הוא מתלוצץ. אבל מר גורו לא לץ. לגורו יש רק מילים טובות להגיד, גם לפרח, גם לעץ. כזה הוא גורו, הוא כזה. נסה אתה ותראה שזה כיף להיות מין גורו שכזה. מר גורו, אדון עם פפיון, תמיד בפיו יש לו פזמון, לרגע ראשון ולרגע אחרון. והוא צועד לו ברחוב, זורע טוב מטוב. למר גורו תמיד יש רק מילים טובות להגיד. והוא אומר, זה לא נורא, גם אם קרה מה שהוא רע, גם אם זה רגע קטן של עצב שהחליט לבוא לעת ערב. תשמור בלב ואל תשכח, השמש מחר תזרח. גורו אומר, תשמח, כי אתה יפה, יפה כך, כל כך. כזה הוא גורו, הוא כזה. נסה אתה ותראה שזה כיף להיות מין גורו שכזה. מותק של חיוך, כתבה ריקי זקן. ברגעים כאלו שהכל נראה חשוך ומסתורי, אני עומד מול הראי עם החושך מדבר ומשאיר אותי ער. הוא אומר, יש לך מותק, מותק של חיוך, הנה במראה רואים מותק של פנים. החושך לא בא כדי להישאר, החושך אורח, הוא רק בא לבקר, תמיד ממהר, חייב לברוח למקום אחר. לפני שהוא בורח, הוא אומר, יש לך מותק, מותק של חיוך, הנה במראה, רואים מותק של פנים. אפילו נר דקיק מדליק חושך גדול, מביא צללית אחת, אחר כך גם היא הולכת, הצללית אינה נשארת. הצללית באה עם החושך לבקר, ממהרת למקום אחר. וכשנראה לי שהכל בסדר, אני מרגיש לבד כשהצללית עוזבת את החדר. הצללית לא באה להישאר, הצללית היא אורחת, היא רק באה לבקר. מזמינה אותי לרקוד איתה מול הראי ועוזבת, לא לפני שהיא אומרת, יש לך מותק, מותק של חיוך, הנה במראה, רואים מותק של פנים. ברגעים כאלו שהכל נראה חשוך ומסתורי, מחר נראה רחוק ובלתי אפשרי, אני עומד מול הראי. ובאה קרן אור להעיר, ובבועה של ילד קטן רוקד ושר כמו זמיר.
קרן אור דקיקה ומחייכת. אם תרצה חזק, היא אומרת, שהיא נשארת. היא אומרת, יש לך מותק, מותק של חיוך. הנה במראה, רואים, מותק של פנים. החושך לא בא כדי להישאר. החושך אורח, הוא רק בא לבקר. הוא בורח למקום אחר. יש לך מותק, מותק של חיוך. הנה, במראה רואים, מותק של פנים. חבר קרוב, כתבה ריקי זקן. כשאתה קרוב, אני יכול לראות את צבע העיניים שלך ולומר שאלו עיניים שאני אוהב במיוחד. כשאתה קרוב, אני יכול לראות לך את הידיים ולשחק איתך משחק בשניים. כשאתה קרוב, אני יכול להזמין אותך לרקוד וללחוש לך באוזן שאני רוצה עוד, שנרקוד. רק כשאתה קרוב זה אפשר, ואני יכול לתת לך חיבוק גדול מאתמול ולומר לך שזה חיבוק שאני אוהב במיוחד. וככה זה טוב שאתה קרוב. חבר לי, כתבה ריקי זקן. חבר לי, ומרגליות לו בפיו. חבר לי חכם, חבר לי חביב. כשאתה חבר שלי, תמיד יש מי שמעודד אותי. קורא לי לקום, קורא לי לנצח. מזכיר שאני יכול, כאשר אני שוכח. בחברי הטוב, אני בוטח. יש לנו תיבת סודות, אשר אנו ממלאים, נועלים, ולאף אחד לא מגלים. לפעמים, יחד בשקט, את התיבה פותחים, פותחים את הסודות, ומיד נועלי. לאף אחד לא מגלים. כשאתה חבר שלי, תמיד יש מאחוריי מי ששומר עליי. חבר לי נחמד, אני לא, והוא לי, לעד.